האדישות שלנו עלולה להיות מסוכנת. לא חייבים לחכות לאסון הבא. שומרי הארץ, מי אנחנו? ואיזו מהפכה התחלנו לעשות בישראל. מאי 2021, שומר חומות. אני מעולם לא חוויתי פחד מוות בעיניים. בלילה הזה היה לנו פחד מוות. אלפי שיחות מתושבים במצוקה, לא נענו. שומר חומות תפס אותנו בהפתעה בפעם הראשונה. אז החלטנו לעשות מעשה. אוגוסט 2021, הבנו שצו השעה, כיתות כוננות. הקמנו אחת בגבעת אולגה ואחת בחריש. בזמן שגרה וחירום, סיורים, עמדות שמירה, פעילות שוטפת, למניעת פשע וטרור. ואז הופתענו בפעם השנייה, אוקטובר 2023. הפעם חייבים להתעורר. לעולם לא עוד. למה חשוב כל כך לתמוך בשומרי הארץ? בכל עיר אלפי מתנדבים. פעילות שוטפת בזמני שגרה וחירום. גיוס מתנדבים גם ללא נשק. אפליקציה בפריסה ארצית. זמן תגובה מהיר וקריטי. מהראשונים שזינקו וסייעו לנו בזמן אמת, היו החבר'ה של שומרי הארץ. שומרי הארץ מגבירים את הפעילות בכל רחבי הארץ. אז מה דרוש? גיוס והכשרה, ציוד טקטי ונשק, טכנולוגיה, כוח אדם ועוד. כל אחד צריך לסייע בשמירה על הבית. אני אומר לך, יש רכב חשוד. שומרי הארץ. מה קורה, ערב טוב? שומרים על הארץ, מגינים על הבית. לחצו על הלינק לתמיכה בהגנה על הבית שלנו.